שנייה. אוקיי. שומעים אותו דבר שנייה. עוד רגע. גדתים גם לקולית. טוב. יש מו... סטארדרופס חינם. אני הולך לפתוח את זה, ואני הולך להעלות את זה ליוטיוב, אוקיי? זה הולך להיות אחד המטורפים, יאללה. בוא נתחיל. סטארדרופ ראשון. משהו טוב. מיתיק? לג'נדרי. יצא לי לג'נדרי. אמן דמות לג'נדרית, אמן. רגע, סופר טינה לג'סי. וואו. אני אשדרג אותה מתישהו. זה סופר טינה מאוד טוב. תודה רבה. יאללה. בוא נמשיך. זה פותח לי את זה לאט, אני יודע. אפיק. אוקיי, לפני שאני פותח את 100 אני אעשה כמה דברים. שנייה. אוקיי. יש פה 5 סטארדופס. עדיין זה לא 100. נפתח את זה מהר. מיתיק, אמן איזבל. מיתיק. קיבלתי ברולר. גריף. איזה טוב. אוקיי. כבר יש לנו את גריף. המשתמש הזה הוא די חדש, אוקיי? יש לי כמה משתמשים. אני אראה לכם, יש לי את זה. זה הכי טוב. רגע. תראו. משתמש מדהים. רק שאיכשהו במשתמש השני יש לי את ליון ופה אין לי את ליון. אני אראה לכם. תראו. רגע. הנה. עכשיו נעבור למשתמש שאנחנו רוצים לפתוח את 100 סטארדופס. הגעתי ל-400 גביעים במשתמש הזה. יאללה, בוא נתחיל לפתוח. מקווה למזל. יאללה. הולך להיות מלא. בטוח יהיה לי זה לג'נדרי. אדיר, לא מעניין. אוקיי. לקולט. גדג'ט סבבה. אני מעדיף את זה שהוא הורס קירות. האם שיטה לפתוח סטארדופס יותר מהר? אני לא יודע. נדיר. יואו, תעשים לא טובים. אוקיי, מדהים. אמין, משהו יותר טוב. סמל שחקן. מה זה סמל?
אין לי מושג כמה סטארט-אפ אני פותח, אבל אני חושב שזה באזור 20. זה כבר הרבה. אוקיי. אגדי שני להיום, אוקיי. אני יוצא מלאים. 1000 מטבעות. אין מזל. זה באסה. לפחות ייתן לי הרבה מטבעות בהמשך. בסדר. אפיק? אין מזל, אין. פשוט אין. אדיר. מה יוצא? אנחנו מתקרבים בסוף. לא, אנחנו רחוקים. זה מבאס, אני לא מקבל מספיק דברים טובים. שידקתי את קולט ושרי לרמה 7, ובינתיים קיבלתי רק גאדג'ט לקולט. לשרי בכלל לא קיבלתי כלום. אפילו לא סקין אחד אני לא מקבל. אפילו לא דמות. סתם מטבעות דברים. יהיה לי המון מטבעות אחר כך. אבל אין פה משהו מעניין. אין. אדיר. לא. אוקיי, מה אני מקבל? קיבלתי את ברוק. משתמש חדש. זה פרס יותר טוב. אם יוצא המון נדירים, זה אומר שיהיה לג'נדרי מתישהו. די, איזה פסים גרועים.
איך הייתה עובדת? לג'נדרי. אוקיי, לא. גאדג'ט. שמעתי את הראש. או, זה גאדג'ט ממש טוב. שלי יוכל לראות מרחוק במשך 5 שניות. זה בין הטובים במשחק. דווקא ממאה סטארדרופס אין לי מזל, ומאלה שהבתחלה היה לי הרבה יותר מזל. צריך להתגריף משם. זה באסה. מה זה? למה ברולסטארס עושים לי את זה? גם אותו קיבלתי. יופי. תמיד הוא יוצא מאפיק. תראי, זה הרבה אפיקים. אני חושב אנחנו מתקרבים לסוף. זהו. לא היה לי איזה משהו מיוחד פה, יצא לי פול גריף. מיתיק. בוא. אוקיי, מי זה? זה ברולר. זה סקין, לכל. שונא את הסקיל הזה, למה? כל זה השקעתי בשביל הדברים, קיבלתי גולדן ברלי. אוי זו. אוקיי, זהו. כל זה רק קיבלתי, אני לא מאמין. בשתי המשתמשים האחרים שלי יהיה יותר מזל, לפחות קיבלתי גאדג'טים. שזה גאדג'ט שמאוד רציתי, האמת. זה פחות, אני מעדיף את זה. אני אראה לכם מה באמת יש לי בעוד המשתמשים שלי. אבל בהתחלה אני קיבלתי את גריף וגם הייפר צ'ארג' לדסי. וגם גריף. אבל אני אראה לכם. יש לי די הרבה סקינים לברלי פה. כבר לכם. צריך לעניין טיפה יותר גבוהים ולשפר יותר. אני יודע. תראו כמה סקינים יש לי אליו. גם לכל. אני של כל תמת. פה אין לי את גריף. קיבלתי את מני. משתמש לזה. יש לנו פה עוד משחק, גיאומטרי דש.
אני מאוד אוהב את המשחק הזה. אם אתם רוצים בהמשך אני אעלה על זה סרטון, כי פשוט די מאוחר עכשיו, וגם תהיה לי תקופה של לימודים, אז לא יהיה הרבה זמן לצלם לכם, אבל כבר אני אעשה לכם סרטונים על ביומטרי דש. אני די טוב במשחק הזה, הוא פשוט משתמש די חדש, אבל הצלחתי לעבור כל מיני שלבים. נגיד פינגר דש עברתי, ג'אומטריקל דומינטור, טוב, נתראה בסרטון הבא, ביי.